לא מאמין, יצורים וטיפוסים מכל גזע, דת ומין, מתמלא אדרנלין ומתאהב בכל בניין גבוה. מסתכל על איזה כתובת שכתב איזה שיקור, הלבן הוא לבן והשחור הוא שחור. אני יודע, יש קלישאות שאף פעם לא נשבור. נשכח מאיפה באנו ל3 ימים, מכל מה שפחדנו שם כל החיים. 3 ימים זה רגע